ויאמר פרעה אל יוסף, אחר יהודי אלוהים, אותך את כל זאת, נבון וחכם כמוך, אתה תהיה על ביתי ועל פיך ישב כל עמי, רק הכיסא ארדל ממכה. ויאמר פרעה אל יוסף, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים. ויאסר פרעה את טבעתו מעל ידו, ויתן אותה על יד יוסף, וילבש אותו בגדי שש, וישם רביד הזהב על סוורו, וירכב אותו במרכבת המשנה אשר לו, ויכרעו לפניו אברך ונתון אותו על כל ארץ מצרים. ויאמר פרעה אל יוסף, אני פרעה, ובלעדיך לא ירים איש את ידו ותרלו בכל ארץ מצרים. ויקרא פרעה שם יוסף ספנת פניח, ויתן לו את הסנת בת פוטיפר הכהן און לאישה. וישא יוסף על ארץ מצרים, ויוסף בן 30 שנה בעומדו לפני פרעה מלך מצרים. וישא יוסף מלפני פרעה, ויעבור בכל ארץ מצרים, ותעש הארץ בשבע שני הסבא נכמסים, ויכבוס את כל אוכל שבע שנים אשר היו בארץ מצרים, ויתן אוכל בערים אוכל שדה העיר אשר סביבותיה נתן בתוכה. ויסבור יוסף בר, כי חול היה מרבה מאוד עד, כי חדל לספור כן מספר. וליוסף יולד שני בנים בטרם תבוא שנת הרעב, אשר ילד לו אסנת בת פוטיפרה כהן און. ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה, כי נשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי. ואת שם השני קרא אפרים, כי אפרני אלוהים בארץ עוני.